מבצע של פעם בחיים. עכשיו ורק עכשיו. חייגו חינם, כוכבית. המבצע עד גמר המלאי. בר המפרסם, מאת גולן נוחיין. בוקר טוב, גולן אוחיין, מה העניינים? בוקר אור, טל ואביעד, אחים שלי יקרים, מה קורה? בסדר, מה שלומך? בסדר גמור, אתם זוכרים שדיברנו על זה שאנה זק נתנה את המספר הטלפון שלה, המפורסם לעמותה שנקראת אותות. נכון. העמותה הזאת שעוזרת לבני נוער. אז בזה לא נגמר הסיפור עם מספר הטלפון של אנה זק. היא חברת סלולר חדשה שנקראת וויקום, לקחה את אנה זק לפרסומת. לפרסומת ההשקה שלה. והפרסומת, אנה מספרת לנו שמרגע שהיא פרסמה את מספר הטלפון שלה לכל המספרים, הטלפון לא מפסיק לצלצל ולכן היא חייבת להחליף מספר. אז למזלה היא מצאה את וויקום שדאגו לה לחבילת סלולר בלה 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 עם גלישה נצחית, וגם הביאו לה את המספר הכי לא זכיר בעולם. כאילו היא אומרת, מה הסיכוי שמישהו יזכור 051-689-985? אבל היא אומרת את המספר בפרסומת? כן, שוב את אותו מספר שהם מתקשרים ומגיעים אליו כבר אל העמותה הזאת. אז זהו, שאני כבר לא יודע אם מגיעים לעמותה, אבל זה מה שהיא אומרת, את אותו מספר. ואז כאילו יוצא שכאילו איך שהיא אומרת את המספר כמו מה שהטלפון מחייג, ואז היא אומרת וואו, אני חייבת להחליף מספר, שזה שימוש יפה, ואני מקווה שאחרון במספר הטלפון של אנה זק. לא, בסדר, צריכה לגזור גם קופון כזה. כן. בסדר גמור. השאלה באמת, אם נלקח הטלפון מהעמותה... קשה לי להאמין. לא ניסיתי. בואו ננסה לחייך. בואו ננסה. באמת? אני ממש הופתע לגלות עם אכן. זה נכון? זה 052. לא. זהו. שם זה 051. יכול להיות שפה ההבדל. מה זה 051 בכלל? זה כנראה וויקום, התדומת של וויקום. זהו, אינו, עלינו על זה. זאת אומרת, הם לקחו את אותו מספר רק עם 051. אוקיי. גם היה לפלאפון 051. נכון, כשהיה עוד 6 ספרות. כן. ואז היו מיליוני קידומות מוזרות כאלה. נכון. טוב, מזגני אייסנס בקמפיין שמכיל 3 סרטונים. למה 3? יש היגיון מאחורי. כי בכל אחד מהם השחקן הוא הפרזנטור של אייסנס, שהוא שחקן לא מוכר, הוא נכנס במותג מזגני מתחרה אחר. אני ראיתי רק את זה שנכנס חזיתית, במה קשור? אוקיי, אז נתחיל מזה שהוא נכנס ב... אני אגיד לכם את הטקסט. ברור שאתם יכולים ללכת על המזגן שמפרסם שחקן הוליוודי שמשחק את אלוהים, אחרי הכל לך תתווכח עם אלוהים. מורגן פרימן? יפה. פה הוא נכנס כמובן בטאדי ראנד. כן. ואז הוא נותן את הסיבה ההגיונית של הבחירה באייסנס. ואז בסרטון השני זה באמת מה שאתה כנראה ראית, שהוא אומר ברור, אתם יכולים ללכת על מזגן שמפרסמים שלישייה של סטנדאפיסטים, אחרי הכל סטנדאפ ומזגנים זה ממש קשור. בום. כי זה גם הקשור והמה קשור. חשבתי ישיר מדי כל הסיפור הזה, לא? טיל מונחה, כן. לא, קצת חסר סטייל. אני אגיד לך איפה, והשלישי? השלישי, שהוא אותו אני הכי אוהב, כי הוא מצוין. מה זה רותם סלה? זה, רותם סלה שהיא פרזנטורית של טורנדו. ושל כל מיני דברים אחרים. מה הוא אומר הפרסומת? בעיקר בנק דיסקונט. נכון. ברור שאתם יכולים ללכת על המזגן שמפרסמת זו שמפרסמת בנקים. אחרי הכל היא בטח מבינה במזגנים. או בבנקים. זה קצת אגרסיבי, אבל זה לא, זאת אומרת, מה הרווח מזה? אני לא מבין. אז אני אגיד לך מה הרווח. באותה מידה, ברור שאתם יכולים לקנות מזגן של האנשים שמשמיצים חברות מזגנים. לא, אבל זה מה שהפריע לי פה בסיפור הזה. זאת אומרת, אחלה שאתה נכנס חזיתית במתחרה, זה אגרסיבי, זה אסטרטגיה שיווקית לגיטימית. אבל מי אתה שמדבר, אדוני? כאילו, מאיזה סמכות? הם לוקחים פרזנטורים, אנחנו לא נלך לפרזנטורים. אנחנו ניקח שחקן אנונימי מסוכנות הניצבים, כן? אבל שלושת הסרטונים, בעצם, אחרי שהוא אומר, ברור שאתם יכולים, אבל תמיד הוא מסיים ב... לא יותר הגיוני ללכת על מזגני האייסנס, ואז הוא נותן את ה-reason to believe, למה ללכת על מזגני אייסנס שכל בכל סרט זה סיבה אחרת? כי עובדים על זה כך וכך מהנדסים, כי נמכרים כך וכך מזגנים. ולכן גם הסלוגן בסוף הקמפיין הזה הוא אייסנס מייק סנס.
הם הלכו על ההיגיון. אני מבין. ולכן זה מסביר את הקריאטיב בהתחלה, שלא הגיוני לקחת פרזנטורית של בנקים, של פרסנט מזגנים, כאילו אין בזה היגיון. אתם מבינים? ברור, ברור, אני אומר, האסטרטגיה זה, אבל היה נחמד יותר אם הוא היה מישהו שבאמת מבין במשהו, כדי לעזור לי לקבל את הבחירה ההגיונית, ולא כאילו להיכנס בסלאבס, בעוד שהוא נגיד... לא סלאב. לא סלב, אבל נורא רוצה להיות, או... אני יודע, אני לא חושב שזה עוסק בסלביות, או חוסר סלביות. ברגע שזה מגיע כמישהו, מונולוג אישי של מישהו. זה היה יותר זה אם הוא היה מדען. כן, שאני אומר, אם הוא היה מהנדס או מזגנים או משהו כזה. כן. כן. אני מבין. AMPM בקמפיין קיץ. בסוף מזגן, שיקרר מזגן. קמפיין קיץ לא יצא ל-AMPL. זה מעניין אותי, הם כל כך דומים כבר. שיקרר ולא יתקלקל. שיקרר ושלא יתקלקל, ושיהיה את הכפתור שאפשר לחבות את האור הכחול, וזה מפריע לי לישון, ושקט, שיהיה בשקט. וזהו, נו, דה, כבר מה זה משנה. כן. לסיום, AMPM, קמפיין קיץ, לא עץ וחם. שבו יש גם סרטון וגם מהלך בסניפים. בסרטון כל מה שרואים זו שמש מבעבת רותחת אש וקריין שאומר שבאוגוסט אלפי תל אביב הם סוגלים מחרום לחוץ וזיה, ובמקביל אלפי תל אביב הם נכנסים ל-AMPM, ובאמפם, כי ככה קוראים ל-AMPM, יודעים שזה לא תירוף מקרים אלא שזה רק בגלל המזגן. ואז אומר הקריין, אם אתם חושבים שזה סבבה להיכנס אלינו רק בשביל המזגן, אנחנו זורמים אתכם. כן, אפשר היה לחדד את הבריף לכדי טקסט קצת יותר מינימליסטי, לא? כן, מה שהם עשו יפה, זה נכון, תמיד בכל הסניפים של AMPM יש בחוץ שלטי לד כאלה, אז הם החליפו את זה במקום AMPM ל-MZGN. נחמד. זה באמת יפה. נחמד. יפה, יפה. אני חייב להוסיף. אנשים באמת יחסים ל-AMPM בשביל המזגן, זה נכון אגב, באמת גם הסניפים המוזגים היטב. נכון. אני רוצה להגיד לגבי מה שטל אמר, שאני לא חושב שזה נעשה באופן גורף בכל הסניפים של אמפם. אני מאמין שהם עשו את זה בסניף או שניים כדי לצלם. זהו, ראיתי תמונה ויראלית, כאילו באמת שהפכה לזה. לא, אני ממש הייתי השבוע לדעתי פעמיים ולא ראיתי. עם מנופים ופועלים וכולמות ובאים, ובאמת החליפו בסניף מסוים, אבל זה לא משנה. עדיין הסרטון יחד עם המהלך הזה, מהלך קריאטיבי, תל אביבי, מצוין, מדבר אמפם ממש טוב. ועוד בעניין AMPM, לסיום, הם פתחו סניף חדש בקריאת אונו, ולרגע זה הם עלו בקמפיין שהסלוגן שלו הוא איגה אונו. ועוד הוסיפו מתחת לכותרת את ההסבר, אמפם, בקריאת אונו, איגה אונו. מה, ואתה לא אוהב את זה? לא. איך אתה לא אוהב את זה? כי אני לא, בניגוד למה שאתה מייחס לי, אני לא אוהב... באופן גורף משחקי מילים, כן. לא נכון, כשהם טובים, הם טובים, זה לא טוב. היגאונו. שנייה, כי יש לזה פאנץ', כי גם אני ראיתי זה, אמרתי לעצמי, איך זה יכול להיות? הם לא יודעים שזה משחק מילים גרוע, די כבר עם זה. איך הם עושים כזה חיבור? אבל אז, קלעתי למטה, סליחה, למעלה, בשורה אחת, בקצה השלט, כותרת שאומרת, משחקי מילים שפחות הצליחו, מציגים. היגאון, זאת אומרת, הם מודעים לזה. זאת אומרת, הם עשו את הדבר הגרוע עם מודעות עצמית, כאילו... פותר מבחינתי. מרקך. פותר. זה המס שאומר, אוקיי. תראה איזה סנוב אתה הבוקר על משחקי מילים. ומודעות עצמית. מה יש לך? כל הדברים שאתה אוהב בשלט אחד, פתאום אתה לא רוצה. אני חייב, אני יודע שאתה רוצה לחתוך כבר גולן, אבל שנייה, FTB 1, פרגון טל ברמן. אני מרגיש כאילו אני ממהר. לוולט, יש פרסומת חדשה, שבמסגרתה רואים קודם כל בחור, פורק שקיות מהסופר, מהאוטו, ומעמיס על עצמו ביד, ועל הצוואר, ועל הזה וזה, והקריינות אומרת משהו כמו... וואו, הצלחת באתגר השקיות, אתגר הנגלה אחת, חסכת לעצמך דקה שלמה, ואז רואים, לא היית צריך את זה בכלל, כי הוולט בעצם מביא לך משלוחים עכשיו מהסופר, נראה לי זה תחרות ליאנגו דלי וכזה, אבל יש משהו מדויק בהעמסת השקיות הזאת, כדי חלילה לא ללכת פעמיים לאוטו חזרה, שראיתי את זה פעם שנה ולא ידעתי למי הפרסונות, זה ממש ממש הצחיק אותי, זאת אומרת, זה זיהוי כזה התנהגותי מאוד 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 מדויק. זה משהו מהחיים, ברור, אני חוזר עם סימנים של תפילין. כן, אני חותך לעצמי תברידים מרוב השקיות, רק כדי לא לחזור לבגאז' עוד פעם. נכון, וגם אתגר הנגלה זה שם מצוין. כן. תודה רבה גולן. תודה
תודה לכם, חברים. ביי.